ערבית. נראה לי הטפטוף נרות. וגם יש את הריקוד הזה שהם מרמרים לנו ואנחנו עושים עם הנרות. ההפנינג עם הטפטופי הנרות. כן. זה שאתה... טפטופי נרות. הטפטופי נרות. עליי כאילו גם הטפטופי נרות וההפנינג. כן, ההפנינג בכללי. מי היה אנטיוכוס? מנהיג היוונים אולי? כן, כאילו מנהיג. משהו כזה. כן. מנהיג היווני. כן, מנהיג היווני. אנטיוכוס היה ביבי, אבל קומוניסטי, אז רע ולא טוב. לא, וביבי לא קומוניסטי. או הפוך, לא יודע מה. תוכל. כמה נרות מדליקים בחנוכה בסך הכל? אתה אומר. לא, אז בוא נלך 8 כפול 1 זה 8 כפול 2. 16. 3, 6. כמה סופגניות נראה לך שתאכלי בחנוכה? בין 10 ל-15. גם 15 כזה. אני אוהב סופגניות, אבל אני בחג כמעט ולא אוכל סופגניות, רק של אמא שלי, כי היא מכינה את זה הכי טעים. שהיו סופגניות ועוד האלה של הכינות. 2? אני לא אוהב סופגניות. לא, אני אוהבת סופגניות בממוצע כזה גם לפני וגם לזה. סביבות ה-20. 0, או אולי 1, 2 כזה. עד 5 גג. מה את מאחלת לתושבי הקיבוץ לחג? אוקיי, קודם כל בריאות. דבר שני, אין דבר שני. אני מאחלת המון בריאות, אושר ושמחה, ושיהיה חג שמח. אני הייתי מבקשת לקיבוץ שתיגמר הבנייה כבר. בא לי לעבור בית. שיהיו סופגניות בלי ריבה במרכולית. לעצמי, מאחל שאני אעבור מתמטיקה, ולקיבוץ אני מאחל אושר. שאלה אחרונה, אם הייתה לך משאלה אחת לבת מצווה, מה היית מבקשת? שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום וחיים. שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום, המון בריאות ושמחה. שנשאר שמחים ובריאים ומאושרים, ויהיה לנו חג שמח. שיהיה שמחה ובריאות. זהו. וואו.